אני לא יודע, אולי הוא נולד קרוב לבנסקו, אבל הוא שעה בבנסקו. מה את יודעת עכשיו? אוקיי. ובגלל זה שמים אותו פה, כי חשוב לנו. הוא היה בעצם, אפשר לומר שהוא היה האדם השני בהיסטוריה, הבולגרי השני בהיסטוריה, במאה ה-19, 1800, לפני שבולגריה יצאה מעול העות'מאנים, הוא התחיל להנחיל לבולגרים את התחושה, את ההרגשה של התחייה הבולגרית. שזו מילה שתחזור על עצמה הרבה ביומיים הקרובים. המילה הזאת שנקראת תחייה בולגרית. והוא כתב ספר לא גדול, אבל הספר מתחיל במשפט הזה. למה אתם צריכים להתבייש ולהיות בולגרים? איך אומרים את זה בבולגרית? כל כך ארוך. למה אתם צריכים להתבייש להיקרא בולגרים? אז קודם כל, משפט כזה שמתחיל ספר כזה, כבר מעיד על מה יהיה בתוך הספר. האיש היה נזיר, נזיר כמובן אורתודוקסי, שלמד, למה קוראים לו חילנדרסקי? למד להיות נזיר ולהיות בעל ידע בתחום הנצרות האורתודוקסית ביוון, בצפון יוון, במקום שנקרא חילנדר. יש כזה מנזר, ולכן קראו לו פאיסי, שבא מחילנדר, חילנדרסקי. אבל כשהוא גמר בעצם לכתוב את התפיסה שלו, את התזה שלו, את ההיסטוריה הבולגרית, למה אני אומר שני? כי במאה ה-17, 200 שנה קודם, היה כבר מישהו שכתב היסטוריה מוקדמת יותר, אבל פה, כדי לצאת מהעול של העות'מאנים, היה צריך מישהו בעל חזון עוד יותר גדול. והוא התחיל ללכת עם הספר הזה, וכתב את זה בשפה הבולגרית. זה מה שהכי חשוב. שכתב את זה בשפה הבולגרית, שחלק מהבולגרים לא השתמשו בה, או לא הכירו אותה. ולאט לאט, עקב בצד אגודל, עבר מכפר לכפר, ממחוז למחוז, ולאט לאט הנחיל את מה שהבולגרים יודעים כתחייה הבולגרית. כמובן שזה לא הספיק, אבל זה היה עוד נדבך, כי היו גם לוחמי חירות, אם תלמדו עליהם, והיו גם עזרה מבחוץ שנלמד עליהם. עכשיו, הקיר הזה שאנחנו בעצם עומדים לפניו, תכף ניכנס פנימה, זה בעצם הכנסייה שהזכרתי קודם, סווטה טרויצה. זאת כנסייה של השילוש הקדוש, והסיפור הוא מאוד מעניין. קודם כל אתם רואים את מגדל הפעמונים כאן, ויש עליו חסידה מאוד מפורסמת, כן, חסידות מאוד מפורסם, שבאים ומצלמים אותו מכל כיוון. אבל הסיפור של הכנסייה הזאת בעצם הוקמה במאה ה-19, ממש בעיצומו של העול העות'מאני. והעות'מאנים היה להם כלל, היה להם הרבה כללים, אבל לגבי כנסיות היה להם כלל. קודם כל, כנסייה לא יכולה להיות יותר גדולה ממסגד, והכלל השני, כנסייה לא יכולה להיות יותר גבוהה ממסגד. אז מה עשו? בין הכנסיות. נכון, לא בין הכנסת, בין המסגד בין הנוצרים למוסלמים. אז כששלטו פה העות'מאנים לא היה מאבק, הם פשוט קבעו את הכלל וזהו. אז על מנת להערים עליהם, מה שעשו הנוצרים, נתנו להם איזשהו קטע, סימנו להם קטע קטן שבו אתם יכולים להקים כנסייה, אחרי שהם ביקשו ושילמו והתחננו על... נתנו להם קטע קטן. בלילה, לפני שהתחילה הבנייה, באו החבר'ה והרחיבו את הגבולות.
לאט לאט הקימו את הכנסייה הזאת. ואחר כך, כדי להרים שוב פעם על העות'מאנים, אמרו שאנחנו מוכנים לשתף איתכם פעולה. אתם תראו מה בפנים יש. זו בתקופת העות'מאנים הפך להיות מסגד. הפך להיות מסגד. עד לא מזמן, עד שנבנתה הכנסייה אלכסנדר נבסקי, שנראה ביום האחרון בסופיה, זאת הייתה הכנסייה הגדולה ביותר בבולגריה. הפערים הם עצומים. כשאתם תראו את אלכסנדר נבסקי, תגידו, מה, זאת הייתה הכנסייה הגדולה ביותר? מסתבר שכן. אלכסנדר נבסקי אחת הכנסיות הגדולות ביותר באירופה. אבל זאת הייתה עד אז בבולגריה הכנסייה הגדולה ביותר. מה שאני מציע שניכנס בפנים, נלך בתוך השביל, אני אראה לכם משהו מאוד מעניין בכניסה לתוך הכנסייה. יש צלב ויש סהר ביחד. בואו תראו. איך קוראים למערה הזאתי? איך? גרון של השטן. אם אתה מצלם לפני שתגיד לי קודם. אני מסריט עכשיו. אני מסריט. חברים, פה לא רואים שום דבר. רק שומעים. יחד עם זאת, מי שיעלה, אתם רואים את המדרגות שם? לא רואים את המדרגות? יש שם פנס, בדיוק אנשים עומדים שם. נו, כן. אתם לא רואים? כן, רואים. כולם רואים את המדרגות? כן, רואים. ממול. מי שיעלה במדרגות בנקודה מסוימת באמצע המדרגות, תהיה מין מרפסת קטנה כזאת, ששם באמת אפשר לראות את המים. אני מציע לכם, לא מניסיוני, מניסיונם של אחרים, כל הצילומים יצאו או רק שחור או רק לבן, לא ראו כלום. Трябва да бъде конак, турски конак, на Смаила, да? קונק זה אורווה. Административна сграда. עירייה. Административна. זה היה בעצם מקום שבו היה צריך להיות העירייה. קונק עירייה. בטורקיה. המוכתרות המקומית העות'מאנית. קונק בטורקיה. Взе живее в тази къща. И след това се закупуват най-богатия шампиончен разговор в Китая, за това разговорски конак. Също е била и музикално училище. Чакай, нека да преведа. Да го преведе това добре. Значи... זה היה בהתחלה, זה היה באמת עירייה כזאת, אחר כך זה נרכש על ידי אדם עשיר שהפך אותו לבית, אבל הוא גם היה בית ספר לימוד מוזיקה. בזמן הקומוניסטים, אז זה כבר מאוחר יותר. 56. מ-1956 זה בית המוזיקה. משנת 1956 הוא הפך להיות בית לימוד מוזיקה. עכשיו הוא כבר לא. מתי הוא נבנה? במאה ה-19. במאה ה-19. מתי זה נבנה? Кога е построен? През също просто е строен. На кой година? 1800? Преди 78 година, преди освобождението от Турския род. Някъде 1875-76 година. 875. 875. 1875. זה בית.
תמיד הקלו פה פסנתר. אנחנו דיברנו בזמן קומוניסטי 1956, בית הזה היה בית ספר למוזיקה. כן, אז הקלו פה לכאן פסנתר. לא רק בכינור. מ-1875 ענתיק. Ама музикалното училище по принцип е за фолклорни инструменти. То не е класически инструменти. Ще говорим веднага. רק לכלי פולקלור. Винаги много му говорим. Окей. Гайдата не е тежала, кавала не е тежал, носили са ги сами. Мандолина за на каше, гайда за на каше. След което Бли жело бе псалтер. сграда на музикалното училище, тази сграда се разрушава. И имат шорове, след това е било и като общежитие. Няма да участвате. И след настъпва музей. Окей, година кога година е представена? Музикалното училище. 1972 година. ב-1972 ברשויות חלוקה יש בית ספר למוזיקה, הוא נמצא במרכז העיר, גדול, שם יש פסנתר, יש פנייה, וכל הילדים מכל בולגריה לומדים שם. פה היה רק 2-3 בית ספר למוזיקה, זה מוזיקה פולקלור. יש פה עוד משהו מעניין שתראו בפנים. יש איזשהו חג קוקר. קוקר גם בתצמות. בחודש מרץ יש חג מסכות. חג מסכות שנקרא קוקר. תראו פה מסכות שלהם. מאוד מוזר החג הזה. הם לובשים מסכות, לובשים כל מיני דברים כאלה מוזרים שיוצאים מהשרוולים ומהבגדים, והם הולכים ברחובות עם זה, או עושים חג קרנבל, בדיוק. קרנבל מקומי. זה נקרא קוקר, אז תראו את זה גם פה. Започват през 1978 година къщи започват да функционират като музей. 2004 е правена тази подробна, която е в момента, но първият етаж му окаже се отвежда и всеки ден, както искаш. 1978 זה פשוט תפקד כמוזיאון. יש פה שתי קומות, קומה ראשונה שבו יש המחשה של מטבח וחדרים, קומה שנייה חדרי מגורים, חדרי שינה. וחדר לטוניה. Това и аз го запомних. חדר לטוניה. На втория етаж. חדר לנדוניה. שאנחנו לא יודעים את המילה, וגם עכשיו... חדר לנדוניה, כן, יש משהו כזה. Стая в младото си, стаята за гости. Кукерски домашни за כן, ובאמת במסדרון תוכלו לראות בין החדרים, תוכלו לראות את ה... תסתכלו גם, יש תמונות, יש תמונה אחת גדולה של חייל. חייל, בעצם אחד מהגנרלים המקומיים פה, איך הוא היה לבוש בלבוש הזה. אוקיי, תיכנסו, בואו נעלה. תגיד לי, מה זה הדגם של הבית או מה זה? זה דגמים של בתים אחרים. זה? דגם של בית, דגם מים. זה מיניאטורה אבל בסדר. זה מסוק. צמחה ש... לא, זה... לא מזיז את זה, אבל תראינה את הדברים האלה, לא נופל. לא, אבל זה משפחה, כן, זה. תראה, יוסי, זה ממש אפשר... давали с животновъдство, затова и
казано, паряли са се правили сирене по него. Не е било за храна. זה לעשות מרק לפלוגה. זה משהו מעקוס. כן, ראיתי. יש בזה חורים. תראי. מה זה? לא יודע. כנראה. לא היו כאלה בגודל כזה שום. כתוש כל מיני. חמה. זה אני צוחקת. זה לחבוץ חמה. אתה יודע כשהייתי קטנה נכון, היו עושים חמה שעות מהחלב הרי. כן. שעות. בואי, הלאה, הלאה, הלאה. זה לכתוב שלוש חדרים האלה. היינו פה. שם הייתי? לא הייתי פה אפילו. זה וילה. עולים לחדרי השינה, מהסלון וקבלת האורחים לחדרי השינה. כל החג הזה הוא חג דיבורים שכולם גרים שם ביחד. זה כל העם יש את גם אצלנו, אבל לא בגן. מה ההבדל? לוקחים מסכות והופכים למישהו אחר. מוסיפים להפחיד את האנשים. אצלנו לפעמים זה הפוך, אם לוקחים מסכה אז לא מפחידים את האנשים. גם פה בעיקרון זה החדר. לא היית פה? מציירת את זה, זה גם... מה זה פה? פה זה הסלון? ראית את זה, מיקי? מה? פה זה החדר של הילדים? לא, זה נראה לי סלון. זה הסלון? חדר מגורים, חדר מגורים. Тук в тази стая са си правили помите. Били са отворени братовете. Защото в тази стая могат да си краднат някоя мома, ако са си харесали. מה זה פה? חדר ילדים? עשו להם נדנדה? זה יותר מאוחר. הריסה? פעם לא היו הרי מים, היו מהבאר. איפה הבאר? לא, אני אומרת פעם. לא, זה לא מהבאר. אבל זה תוספת, שבנו את זה לא היה ב-1875 מה? לא. היו כיורים, ירח היה. אבל תראה, הכל עץ, כל הארונות עץ. כן, לא כמו היום אתה אומר, מהנדף. רגע, אני הולכת לקחת מים.
הנה מכונת תפירת זינגר. זינגר. פה אתה שם את התינוק, מנדנט אותו. פתאום, זה לא... רואה את המספריים על הקיר? איפה? פה. כן. טוב. היום לא בונים כמו ככה. Интересното по големи изтай. Интересно е само тази година. כזה קטן? זה כמו שהיום, שני בתים בסביון של דונם. וכמה משפחות, כמה ילדים בממוצע? לא סמסטר. ככה היה בממוצע גם... לא היו כל זה. Едно семейство, една фамилия. Една фамилия до 10 כמה חדרים, פה זה של ילדים. כן, אבל זה נקרא בית גדול. לא ככה, יכול להיות שמונה, בשביל תשע זה, ילדים. כן, זה בית, אם זה ככה. Те са били големи семейства, но не точно. Тогава само най-здравите са оцелявали, горе-долу 8, 9, 10 и по 12 са имали. לפעמים היו משפחות ב-12. היו להם הרבה ילדים? היו להם הרבה ילדים? הנה, עכשיו שאלתי. משפחות האלה, כן. И тия деца, като си ממוצע излъзат 10. семейство, представи си за какво става въпрос. כמו אצל החרדים, אצלנו. Само לא, זה момичетата. היה בכל מקום само ככה, לא момичетата היו са תוספתיים излезли, שם. момчетата са... לא היו אז אמצעי מניעה. כן, ברור. הבנות לא יוצאות למה? מהבית. כן, לא. לשמור עליהם, כאילו. גם זה אצל מוסלמים היה ככה, גם פה, זה גם. אל תשכחו, גם יש פרט שאנחנו כאילו לא מתייחסים אליו, אבל תמותת תינוקות בתקופה ההיא כן, הייתה גם מאוד מתו הרבה, גבוהה. כמו שילדו הרבה, גם מתו הרבה. נכון, מכל המחלות שלא ילכו המספר הזה, מי ששורד, זה... עם מחלות. כן, כל דברים שלא הזיהומים. לא היה אז, למשל, אצלי לא היה. מספיק שהייתי דלקת ריאות. חסיד האומות עולם, המטרופוליט. חבר'ה, רגע, תנו לי דקה וחצי ואחר כך תעשו מה שאתם רוצים. המטרופוליט סטפן, אותו מטרופוליט שלקח חלק בהצלת יהודי בולגריה. זה עיר הולדתו, כפר הולדתו. זה היה עוד לכבוד בעצם קיומו וקיום החיים המאוד מעניינים שלו, הקימו את הפורטרט הזה. ובא איחוד יהודי בולגריה לפני מספר שנים והדביק פה את התעודת כבוד הזאת, קיבלה רשות כמובן, וזו תעודת כבוד שכתוב בה כך, וזאת לתעודה בישיבה מיום ד' כסלו תשס"ב החליטה הפדרציה או הוועדה לציון חסידי אומות העולם על יד רשות הזיכרון יד ושם על יסוד עדויות שהובאו לפניה לתת כבוד ויקר למטרופוליט סטפן על אשר בשעת השואה באירופה שם נפשו בכפו להצלת יהודים נרדפים מידי רודפיהם ולהעניק לו את המדליה חסידי אומות עולם. שמו יונצח לעד על לוח כבוד בחורשת חסידי אומות העולם ביד ושם. זה בעצם תעודה של חסיד אומות עולם שיהדות בולגריה הדביקה על הפסל שלו. שימו לב, הם בעצם נתנו לשלושה אנשים מהעם הבולגרי כזאת תעודה. למטרופוליט סטפן, למטרופוליט קיריל, שנראה אותו יותר מאוחר, ולאותו סגן יושב ראש פרלמנט דימיטר פשל. שלושת האנשים האלה קיבלו חסיד אומות עולם. לא נתנו למלך למשל.
ארוכה וצרה. שאין מקום. ארוכה וצרה. איך קוראים לעיר הזאת? סמולנד? סמולנד. חצי מהקבוצה, לא ועשו את זה. אני רוצה להגיד אותה מלמעלה, שמע פרחה לי. זה יהיה שמאלנית, אה? אחר כך תגיד מה קרה שעשיתי גם. טוב מאוד שלא עשיתי. מי זה הולך שמה? אין מושג. קים. כבר כמה פעמים שאלנו, אבל אף אחד לא ענה. מה? סמילנסקי זה השם הקודם של יעלון, של בוגי יעלון, שהשם שלנו זה סמילנסקי. משהו, נשב ככה. יש מקום. אחד עוד יש. אוי, שלא ייפול משם. לא נורא, גם למעלה, רק בסורה יוצא. זה נחמד מאוד, המסלול עצמו נחמד מאוד. ראיתם את החיות בדרך? לא, את התמונות, את התמונות ראינו. עד הדוב עוד לא הגענו. את התמונות בלבד. רצוי. בהתחלה, בשגרה היו 4 בתי כנסת. 1300 שנים הראשון, ותיק מכולם. שתי סינגוגים היה היסטוריה אוקיי. ושני בתי כנסת, היסטוריה בת 400 שנה. Само тази успехме да запазим по време на комунизма ни дават пари, имахме късмета тази да я запазим и да направим ремонт шпуци. בית הכנסת הזה היחיד שניתן לשמור עליו בזמן הקומוניסטים ועשו שיפוצים. Тя има 128 годишна история. 128 שנים היסטוריה. Архитектурният стил е пренесен от Испания, сефарадския вид. Този стил е необязателен мавритански. רואים ספרדית מספרד, לא מביזנטים. България сме преобладаващи сефарадски евреи по-малко. יש הרבה יותר ספרדים מאשר אשכנזים בבולגריה. מדברים בלדינו בצורה красиво часто се говорят еврейски. כמובן מדרשת, כמו שראינו בבית הכנסת, אתם זוכרים בסופיה, זה מדרשת מקורית. Благодаря от Киевската еврейска общност преди 110 години. זה ניתן במתנה לפני 110 שנים על ידי Той е съвет. זה ניתן במתנה Австрия Вина. מאוסטריה, מקהילת וינה באוסטריה. Поръчаваме свидетели освещат после. כמובן שזה היה בהתחלה בנרות. במקור זה היה בנרות, עכשיו זה בחשמל. И го пазиха като очите си. אנחנו שומרים עליו כבבת עינינו. Така, красива друга част от синагогата е женския балкон. עזרת נשים. Тук имаше Макела Цадиков. מקהלת צדיקוב ביקרה פה. Моя се грижише до 64-та година. אבא שלו היה מחזיק את בית הכנסת הזה עד שנת 64, 1964. Той е период, комунисти ограничиха дейността на всички. בעצם השלטון הקומוניסטי הצר את צעדיהם של כל הדתות, לא רק של היהודים. Дядо ми беше последния равин за Бога, който в България. סבא. סבא היה מה? רבין אחרון לפלוטוס בכל הפולגריה. סבא שלו. היה. סבא שלו היה האדם, הרב האחרון של כל קהילת בולגריה. בפלובדיב. ב-49-та година той почина. 1949 הוא נפטר. Тогава затвориха, за съжаление, еврейското училище. ואז סגרו את הבית ספר היהודי. Затова ние можахме да учим еврит, нашето поколение. ואז בדור שלהם כבר לא יכלו ללמוד עברית בצורה מסודרת בבית הספר. Тогава беше комунизъм и така беше. 1949. Сега е вече свободно, може който иска да учи. עכשיו זה חופשי, כל אחד יכול ללמוד כל שפה וכל דבר שהוא... Но Рабина го е измислил и това за тези, които знаем иврит на български и на иврит. אוקיי, בסידור התפילה, תיקחו אחר כך, בצד אחד עברית, בצד שני בולגרית עברית. פונטיקה עברית. Пловдив бяхме 6000 човека, станахме 300. הם היו 6,000 איש. 6,000 איש, נשארו 300.
פתק ב' של סדירווה, זה קבלת שבת. קבלת שבת יום שישי מתכנסים בבית הכנסת. סבתו סותר פורянко. ביום שבת בבוקר פחות אנשים. Но на другите празници тук е пълно. אבל בחגים תמיד מלא פה. Аз свирам на ръчно на йом Кипур בשופר. הוא היחיד שבעצם תוקע בשופר ביום הכיפורים. Сега ще ме питате кой го служи, да се присъединявате на Лавин. Имаме двама хазани. יש שני חזנים. Един младеж на 99 години. והצעיר שבהם בן 92. По-млади на 40. והיותר צעיר בן 40. Младежът е най-хубаво от всички нас. ה-92 שר הכי טוב מכולם. Това означава, че трябва да се учи още 40 години. והבן 40 צריך יש לו עוד ללמוד עוד 40 שנה עד שהוא יגיע לרמה של השני. יש לו זמן, זה בסדר, הוא יגיע. Друго. На големите празници тук е всеки празници, значи на големите празници ние каняме нашите приятели от славни дейности, християни, мусулмани, арменци, нали така сме размени гостуваме, танци, кашета, кулинарни. בחגים, בגלל שהם שומרים על קשרים טובים עם הקהילות השכנות, אפילו המוסלמים, הארמנים, המצרים, הם מזמינים אותם, חגים הגדולים. אפילו נניח יש בחג הזה, אפשר להגיש אוכל, מגישים אוכל יהודי. Това са обикновено веселата част на Бога. Когато има лак балон, какво събира. יש ל"ג בעומר מגישים תפוחי אדמה מדורה, בחצר. Така поддържаме добри отношения, антисемитизма и следните проблеми. Разчитаме на това гадичка. ככה הם שומרים על יחסים טובים עם הקהילה, האנטישמיות נמצאת פה במצב מאוד מאוד שקט, מינימלי. זה לא שקט. אנחנו חיים בצורה מאוד שקטה ורגועה. Накрая на разказа, преди да ми зададете въпроси, синагогата се издържа от дарение. בית הכנסת מחזיק את עצמו בצורה עצמאית, אין לו תקציבים או משהו כזה, יש קופת צדקה. Всяко един въпрос. אם מישהו רוצה לשאול. Не? Широко? שאלות. Если това слава Богу, на латино, за да ми граде една да изпия. И помогла да става Богу. האם ספרדים? כן, הוא אמר. זה. באמצע. Има ли въпрос? Всичко наред? בית כנסת ספרדי, בית כנסת ספרדי, тая бама, повече на центъра. Центъра. Аз съм чувал, че ешкеназските са така. הוא שמע הפוך, הוא שמע שבאשכנזים בית כנסת... Архитектор на тази синагога е чешки еврей. Там са ешкеназим. מי שהארכיטקט שתכנן את זה, צ'כי. וצ'כי זה אשכנזי. И той преценил, че това е добър вариант за българската киева. והוא החליט שככה זה הצורה הטובה ביותר לפלובדים, בקהילה של פלובדים. които ли сме ортодоксални, сме либерални. הם לא... כמו שאתם רואים, הקהילה והיהדות היא לא אורתודוקסית, היא ליברלית. כך שהם מקבלים את הכל בדרך הקלה. Виждам, когато имаме тук празници предпила Барница и от София, защото нямаме Пловдив, но може да че никакъв проблем не е. בר מצווה, ברית מילה צריך להביא בן אדם מסופיה. בזמן העות'מאנים היה פה בית כנסת? ז'נית, או שאתה לא יודע? נשים למעלה. עדיין.
עדיין מגיע. עדיין מגיע. הן יושבות, לא הזמן, הן יושבות פה. הן יושבות פה, זרים יושבים פה, אין הרבה. כמה יהודים? 300. 300. חיי קהילה הם מנהלים, נאמר, שעות ללימוד עברית לילדים, חגים לילדים, להקנות להם. קהילה, יש לי ברסקי, רוצי. אמא ואמא, בית העם? בית העם. יש קורסים בבית העם בעברית, מלמדים קצת לימודי קודש. אז זאת אומרת שיש להם עוד מבנה, סליחה. כן, בית העם. בית העם, חוץ מבית הכנסת. לא פה, בבית העם. לא משנה, אבל קיים עוד מבנה יהודי. אין מזגן בגלל זה. מזגן יש בבית העם, אין מזגן. בית העם זה במקום. אוקיי, בסדר? כן, תודה רבה. תודה רבה. זה אורפאוס. אבל אז אנחנו נכנסים לשם. בפלובדה. מבחינת החום זה אתה מדבר מניסיון הרי. את השרידים של החומה של העיר העתיקה, זה השרידים של החומה של העיר, שריד נמוך, אבל היה פה מגדל. מגדל עגול, מגדל שמירה, מגדל כניסה לעיר העתיקה. אפשר לראות את זה משם, איפה שהוא עומד, אפשר לראות את זה קצת יותר טוב. אבל פה היה ממש שער הכניסה, אתם רואים את זה בצילום, וגם תלכו לשם תראו. שער כניסה, כמו שיש שער, כמו שהיה גם באוכריד, שהיה שער כניסה, אתם זוכרים? מצד אחד מלמעלה, מצד אחד מלמטה. זה היה בעצם שער הכניסה. איפה שער הכניסה? פה? שמה? זה בפרינצס המון זורקיה. בחדר שלנו היה משהו. זה שער הכניסה. למגדל. אפשר לראות את השער. הבנתי. וזה נכנס למגדל ועלו למעלה. אתה נכנסת בשער, פנית שמאלה ומיד הייתה אליך מעלית שם. בטח, הייתה מעלית. מה, עם חבלים? מה? לא היה להם חבלים? כן, היה פה מגדל שמירה. תמיד היה כמו מגדל ביקורת כזאת. נראה שמסביב גם היו מים. Значи тук е входа, да се влиза в крепостта и тук е кулата Ветки е пазила. מגדל שמירה שבו אנשים היו מין נקודת ביקורת כזאת. אגב, יש את זה בכל מבנה של עיר רומית או מגדל שמירה רומית. זה החומה הייתה בפנים.